היום נלמד בהנדסה על גופים ועל, במיוחד על פירמידה. אז הגופים, שימו לב, תעקבו אחרי הצבע הירוק. הקובייה, יש לנו קובייה, היא תיבה שכל פאותיה ריבועים. זכרו, הפאות זה ריבועים. לקובייה, שש פאות, שש פאות, אתם רואים? אחד, שימו לב, שתיים, שלוש, ושלוש פאות התחבו. הקובייה היא גוף משוכלל, קובייה היא גוף שכל ממדיה שווים, אורך, רוחב וגובה. עכשיו לפירמידה. פירמידה היא גוף, זה זאת הפירמידה. פירמידה. זו הייתה הקובייה. וזה יהיה לנו אחרון חביב, אחרות. אז פירמידה היא גוף בעל בסיס אחד שהוא משולש, ריבוע או מצולה כלשהו, ומספר הפאות בפירמידה כמספר הצלעות בפירמידה. כן? פאות הפירמידה נטויות ונפגשות בנקודה אחת, נכון? הן נפגשות בנקודה אחת. חרוט. החרוט הוא גוף בעל בסיס אחד שצורתו עיגול. אתם רואים? עיגול. יש לנו פה למטה הבסיס שלו זה עיגול. עכשיו אני צובעת אותו בירוק. הקו היורד מקודקוד החרוט וניצב במרכז הבסיס נקרא גובה החרוט. כן? גם לו יש גובה. הקו הנטוי היורד מקודקוד החרוט ונוגע באחד מנקודות המעגל הוא הקו היוצר, זה הקו הזה. זה קו יוצר. זה קו יוצר, זה זה. והלאה. גמרנו עם ההגדרות, עכשיו לשאלות. כמה קודקודים לפירמידה? שימו לב, 1, 2, 3, 4, 5. כמה קודקודים? תשובה, 5 קודקודים. עכשיו בשאלה השנייה, אני כמה צלעות מקצועות לפירמידה? 1, אני מסמנת את זה עכשיו, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. תשובה, 8 צלעות. וכאן כתבו מאילו מצולעים, שימו לב, בנויה הפירמידה שבתמונה. וכמה מצולעים יש מכל סוג. אז בואו נראה, בואו נמחק את מה שהיה קודם, כדי שזה לא יפריע לנו. אז בואו נראה מה יש לנו פה. יש לנו פה מרובע, אתם רואים פה, הבסיס הוא מרובע, נכון? אתם רואים אותו? הבסיס הוא מרובע, אז תשובה, אחד מרובע, יש אחד מרובע ויש, אנחנו רואים גם, בואו ניקח צבע אחר, יש פה משולש אחד, אתם רואים? פה משולש שני, מאחורנית, פה משולש שלישי, והמשולש הרביעי זה זה שאנחנו רואים מקדימה. זה הרביעי. אז ארבעה משולשים. זאת התשובה. אז הפירמידה, ניקח צבע אחר, הפירמידה בנויה מ... אחד מרובע וארבעה משולשים. אחד מרובע זה הבסיס, כן? בסיס הפירמידה. זה הבסיס. אוקיי, עכשיו בואו נעבור לשאלה. רשמו, איפה אנחנו? פה, ניקח צבע. רשמו ליד כל משפט, נכון או לא נכון. המשפט הראשון, אני כאן. לקובייה יש שש פאות שכולן בצורת ריבוע. זאת קובייה, כן? שש פאות שכולן בצורת ריבוע. זה נכון. יש לה ארבע מסביב ועוד שני בסיסים. לקובייה יש ארבעה קודקודים. זה לא נכון. יש לה שמונה קודקודים. לקובייה יש שש פאות שכולם מרובעים. נכון. לקובייה יש 24 צלעות. זה לא נכון. לא נכון. לקובייה יש 12 מקצועות, זה צלעות, 1, 2, 3, 4, ועוד 4 זה 8, ועוד 4 זה 12, נכון? זה נכון. לקובייה יש 4 צלעות. כמובן שזה לא נכון.
אמרנו שיש לה 12. ואלכסון הקוביה ארוך יותר מאלכסון הפאה. נכון. אלכסון הקוביה זה הקו הפנימי הזה, ואלכסון הקוביה הזה, ואלכסון הפאה, זה האלכסון הזה. בכל קוביה יש 4 אלכסונים של הקוביה. נכון. וזהו, סיימנו את השיעור.